לדעתי, מעט אנשים אולי יודעים פה בחדר, אבל לדעתי המרחק בין הבתים שיפתח גדל בהם, יפתח אבי ואני, גדלנו במרחק של 50 מטר אחד מהשני. זה 50... אתה זה אחד, ביני לבין אבי זה 50 מטר. אבי בלוט, יפתח גץ ואני, גדלנו ביישוב שנקרא נווה צוף, במרחק של יריקה אחד מהשני. כן, ליד ומצפה, כן. אבל אפשר להגיד לו שבנהר הר ציון הוביל את בנות אופן הצפירה למבצע של גוש אמונים במוצאי שמחת תורה אל המצודה. אל המשטרה, כן. אני הספקתי לגור במשטרה, זה בכלל, ההורים שלי ממש מהמקימים. שמי צביקה, אני בן 53, נשוי לרוחלה, גרים ברחובות, יש לנו 5 ילדים, 4 בנים ובת. אנחנו גם אפילו סבים ל4 נכדים. כאילו אני סבא רשמי, זה לא, דעתי זה תואר האצולה הכי גבוה שאפשר להגיע אליו, כל הסבים יזדהו איתי פה. זה משתי סיבות טובות, אחד זה כשזה בוכה יש למי להעביר את זה, זה פטנט מדהים, והשני זה הנקמה. ואין כמו הנקמה. אני רואה את הילדים שלי לא ישנים בלילה, מודאגים, מוטרדים, זה דבר נפלא. אני נווט קרב במקצועי הצבאי, עד לפני שנה טסתי בטייסת 69 בחצרים, זה F-15I, רם, למי שמכיר, ועשיתי מסלול רגיל לגמרי בחיל האוויר, ובתפקיד האחרון שלי זה משהו באגף המבצעים, שאל אותי ניצן אלון אם אני רוצה לבוא להיות קצין חינוך ראשי. והאמת היא שלא ידעתי לענות לו. וממש לא מיד עניתי לו כן, כי העסיקו אותי כמה שאלות יסוד בעניין הזה, כמו מה פתאום צריך לחנך בצהל. זה לא שאלה סתמית בשביל לאתגר את השיחה, אלא תחשבו רגע אחד על מדינה דמוקרטית, שבה אנחנו מגדלים כל בן אדם את הילד שלו איך שהוא רוצה ואיך שהוא מאמין בו. ובגיל 18 הוא מתגייס לצבא, ובתוך שעה, כשהוא גומר את שרשרת החיול, כולם ילבשו את אותם מדים שנסו להחליף. הרס"ר של מיטב לא ייתן להם, של הבקום. ואחרי זה הם ילכו לאכול בחדר האוכל, ולא ייגש אליהם מלצר וישאל אותם מה אדוני ירצה לאכול, הם יאכלו מה שיש בלוח המזון. וכשהם ירצו ללכת לישון בלילה, יגידו להם, רגע, עכשיו יש כיבוי אורות, ואנחנו נגיד לכם גם, אם נגיד לכם, מתי אתם תקומו? מה אנחנו אומרים להם מה ללבוש, אנחנו אומרים להם מה לאכול, אנחנו אומרים להם מה לעשות, האם אנחנו צריכים להגיד להם גם מה לחשוב? זה לא כל כך פשוט העניין הזה, בטח כשבדקתי ומצאתי שבכל המדינות הדמוקרטיות בעולם, המדינה היחידה שיש לה חיל חינוך זה ישראל. אין לאף צבא במדינה דמוקרטית חיל חינוך. במדינות דיקטטוריות יש, צפון קוריאה זה נורא פשוט, או שמסדרים לך את הראש או ש... וזה נורא פשוט, אבל בברית המועצות לשעבר לא הסתדר, אז אוקיי, מסע 10 שנים בגולג, מסתדר, הראש מסתדר, אין שום ספק. האם במדינה דמוקרטית, בצבא, שהוא משהו מאוד היררכי, שאומרים לאנשים דברים, האם אנחנו צריכים לחנך? זה לא דבר מובן מאליו. כשאני חושב שהתשובה לזה מתחילה, או אני עשיתי לעצמי איזה מסע של כמעט 8 חודשים, בסופי שבוע ובלילות, בשביל, כי הייתי בתפקיד אחר באותו זמן, בשביל לענות לעצמי על השאלה הזאת. אם אני בתפקיד, אז כנראה שסיפקתי לפחות לעצמי תשובה לא רעה. ואני חושב שהתשובה מתחילה בייעודו של צה"ל, וזה כן מתחבר למבצע הזה. ולצה"ל יש רק ייעוד אחד. הוא כתוב בחוק שירות ביטחון תשכ"ט, הוא כתוב בחוק יסוד הצבא 1976, הוא כתוב אפילו ברוח צה"ל. ברוח צה"ל, דרך אגב, הוא כתוב בצורה מתומצתת מאוד. מטרת צה"ל להגן על מדינת ישראל, אזרחיה ותושביה. זהו, אם נתרגם את זה בשפה פשוטה, זה אם אתה נקרא לקרב, תנצח בו בבקשה בלי להתבלבל. זה נקודה לכאורה מאוד פשוטה. כשהפכתי את שלושת המסמכים האלה וטלטלתי אותם וחיברתי אותם וחיפשתי איפה כתוב ותחנכו לי את העם. זה לא כתוב בשום מקום. מה שהקצין לי עוד יותר את השאלה על מה רוצים ממני.
בשביל מה בכלל צריך את הדבר הזה? ואני חושב שמה שמתחבר לשאלה הזאת זה, תחשבו לעצמכם מה קורה לנער או נערה בגיל 16 וחצי ששולחים להם את המנילה, אצלי בתקופתי, אני מניח שלרוב הציבור פה בתקופתו, לחלק גדול, זה היה מגיע בדואר, במכתב. היום אנחנו נוטים לשאול אותם, מה תרצה לעשות או מה תרצי לעשות? האם תרצה להיות לוחם? האם תרצה להיות תומך לחימה? אתה רוצה להיות אקדמאי? מה אתה רוצה לעשות? זה בערך הפעם האחרונה שאנחנו שואלים אותם. אבל לפחות אנחנו שואלים אותם מה הם רוצים לעשות, וחלק ניכר מהאנשים, רוב האנשים, אומרים לנו, אני רוצה להיות לוחם. עכשיו, זו תשובה מאוד לא טריוויאלית, משום שתחשבו על המכנה המשותף. מ-1948 ועוד קודם, אבל מאז קום המדינה, אחת לכמה שנים, יש פה מלחמה, מבצע, בתש מוגבר, בתש מוחלש, זה בכלל לא חשוב, יש להם מכנה משותף אחד מאוד רחב. זה מסוכן. כשמישהו אומר, אני רוצה להיות לוחם, הוא יודע, בין במודע ובין בתת מודע, שזה יכול לפגוש אותו מתישהו. וזה מסוכן. ובגיל 16 וחצי, שאתה שואל את עצמך את השאלה הזאת, זה לא תשובה מובנת מאליה. שאתה מוכן להיות נכון למסור את חייך. מה שהם עשו פה במבצע זה נכונות שהיא דורשת מחשבה, היא דורשת אומץ לב, היא דורשת הרבה דברים, אבל קודם כל, לפני שאתה מתגייס, אתה צריך לתת תשובה לעצמך, למה אתה מתנדב לאירוע הזה? עכשיו, לדבר הזה יש שלוש תשובות גדולות. למה אנשים מוכנים לעשות את הדבר הזה? התשובה הראשונה כתובה גם היא ברוח צהל, נקראת ערך הראות. בשפה אחרת זה ערבות הדדית, בשפה אחרת זה בשפה של גולני, לא של הצנחנים, אבל זה בשפה של גולני, זה אח שלי, אני שומר עליך, אתה שומר עליי. כשאתה שואל את עצמך, למה בן אדם מוכן להסתער בקרב, או למה הוא מסתער בקרב, זה קורה מתוך שלוש סיבות. סיבה אחת זה שהוא סומך על הנשק שלו. זה בכלל לא משנה דרך אגב אם זה בים, ביבשה או באוויר. הוא למד לתפעל אותו, אני למדתי לתפעל את המטוס שלי, אחרים למדו לתפעל את הנשק האישי שלהם, הוא סומך עליו, הוא יודע שהוא יעבוד. הוא יודע שהוא תקין, הוא יודע שהוא יודע להפעיל אותו. הסיבה השנייה זה שהוא סומך על המפקד שלו. הוא סומך על זה שהמפקד שלו יכניס אותו לקרב הזה, הוא גם יעשה הכל כדי להוציא אותו כמו שצריך ממנו ולנצח. והסיבה השלישית זה שהוא סומך על החברים שלו והוא יודע שהם סומכים עליו. ערך הראות הזה הוא מרכיב מאוד משמעותי. תדמיינו מחלקה שמסתערת על גבעה. ובסוף הקרב הזה מישהו, שהוא זה שהכריע את הקרב, שוכב למעלה בראש הגבעה פצוע. ועכשיו החבר'ה מורידים אותו באלונקה בדרך לרפואה. בדרך למטה הוא מסתכל על חבר אחר מהמחלקה שלו שלא עמד לעוז הרוח והוא לא הסתער. במבט העיניים שלהם נפגש ברגע הזה. מה מרגיש אותו אחד שלא הסתער? הוא מרגיש בושה. לא עמד לעוז רוחו. עכשיו זה, תקראו את כל ספרות השח, תקראו את כל ספרות קוריאה, וייטנאם, מלחמת יום כיפור, זה בכלל לא משנה באיזה צבא כמעט. האירוע הזה שנקרא ערך הראות או אחוות הלוחמים גורם להרבה מאוד אנשים להתרומם ולהיות נכונים לעשות דברים מופלאים. יש רק בעיה אחת בתשובה הזאת, בגיל 16 וחצי הוא עוד לא מכיר את החברים שלו. הוא עוד לא יודע מי זה האח שלי הזה שהוא יפגוש בו. הוא יפגוש בו, התקליט הזה יתחיל לנגן, הסטופר הזה יתחיל לעבוד, אבל הוא יתחיל לעבוד בגיל 18 כשהוא יפגוש את החברים שלו. כלומר, צריך להיות עוד משהו בעניין הזה. כמו שאמרתי לכם, יש לי 4 בנים, שלושה מהם, אחד מהם מבחינה בריאותית לא יכול להיות לוחם, שלושה מהם משרתים בגולני. אני מתנצל בשם הקבוצה של הצנחנים שיש פה, יש לי גם אח שהיה בצנחנים, אבל הבנים שלי כולם בגולני. הבן הגדול שלי השתחרר בתור מ"פ מגולני, הבן השני שלי, השלישי, השתחרר מגולני אחרי שנגמרה לו הברך ועבר כבר כמה ניתוחים, והבן הרביעי שלי עכשיו סיים מסלול בסיירת גולני, עכשיו שבוע שעבר התחיל קורס מ"כים. כל החיילים בגולני, ערב לפני שהם הולכים להשבעה, עושים את מעלה גולני בחרמון. למה? מה העניין? העניין הוא שגולני כבשו את החרמון ב-1973, ואז כשהם עולים את מעלה גולני, אנחנו מביאים להם לוחמים שלחמו שם, והם אומרים להם, פה מאחורי הסלע הזה איבדתי את חבר שלי. מאחורי הסלע הזה איבדתי את היד שלי. זה היה התור שלי. ואני הגנתי פה על המדינה כדי שאתם תוכלו לגדול פה, ועכשיו תורכם, כדי שאני אוכל להמשיך לחיות פה.
ואותו דבר עושים הצנחנים בגבעת התחמושת ובכותל, ואותו דבר תעשה חטיבה 7 בעמק הבכה, ואותו דבר 188 בצומת נפח. בכל אחד בצהל, ביחידה שלו, יש לו את האתוס שלו, את הסיפור שלו. אנחנו קוראים לזה מורשת קרב. הסיפור הזה של מורשת קרב הוא סיפור מאוד משמעותי. מה שאתם עושים הערב זה סוג של מורשת קרב. מורשת הקרב של הקומנדו, או של אפילו גדוד 101 לצורך העניין, אם הם רוצים להתחבר לאירוע הזה, הוא חלק מהסיפור הזה. עכשיו, גם התשובה הזאת היא טובה, אבל גם היא לא מספיק טובה. כי איזה מורשת קרב יש לו בגיל 16 וחצי? לאן הוא התחבר? אין לו עדיין תג יחידה, הוא עדיין לא שם. הוא יודע על זה, יכול להיות שאח שלו סיפר לו, יכול להיות שחברים שלו סיפרו לו, אבל הוא עוד לא שם. אני אצרף בקטע הזה את סבא שלי לסיפור. סבא שלי קראו לו יהושע, זיכרונו לברכה, היה גבוה ממני בראש, רחב ממני בחצי גוף, יהודי גדול, היה טפסן ברזלים, פועל בניין, כזה שם כופף ברזלים מהידיים. איזה ברזלן? ברזלן. הוא קרא זה טפסן ברזלים, לא יודע למה. כשאני הייתי בן 18, זה היה באמת מזמן, 1984, הוא קרא לי ואמר לי, בוא נלך לטייל, אני רוצה לספר לך סיפור. אמרתי, בסדר, אם סבא שלי אומר, אז אני מתייצב, חוץ מזה שהיה לו ידיים של טפסן, וכשהוא אומר, בוא נלך טייל, זה תעף 2 מטר ואתה מתחיל ללכת כבר מהמכה. ואז בפעם הראשונה בחיי, וגם בחיי משפחתי, שמעתי שהוא היה קצין תותחנים בצבא הפולני, במלחמת העולם השנייה. אתם יודעים כמה יהודים שרתו בצבא פולין ערב מלחמת העולם השנייה? 180 אלף. כמה יהודים בכלל שרתו בצבאות הברית במלחמת העולם השנייה? 1.5 מיליון. חצי מיליון בצבא הפולני, 550 אלף בצבא האמריקאי, ועוד הרבה בצבא הבריטי ובקנדי. רוב חיל האוויר הקנדי בכלל היה יהודים. 40% מהלוחמים היהודים בצבא פולין נהרגו, בצבא רוסיה, סליחה, נהרגו במלחמת העולם השנייה. 250 אלף חללים יהודים נהרגו, לא נטבחו, נשרפו, נרצחו, נהרגו בקרבות במלחמת העולם השנייה. סבא שלי היה אחד מהם. היה נפל בשבי הגרמני, הצבא הפולני ניגף אחרי 3 שבועות, והוא מוצא את עצמו בשבי הגרמני, קצין, התייחסו אליו בהתחלה בשעות הראשונות סביר, לא משהו מיוחד, לא היה לו שום סממן הכר שהוא יהודי, הוא לא היה חבש כיפה, הוא זכר שהוא יהודי, אבל באופן יחסית מעורפל. והוא מספר לי שבשעות הראשונות הכל היה בסדר, עד שכנראה מישהו ילשין עליו שהוא יהודי. ואז הוא מוצא את עצמו כפות בידיים וברגליים, נזרק לטנדר שנוסע לא הרבה זמן, וכשהוא נזרק מהטנדר החוצה, מפשיטים אותו ערום, והוא מובל לבור, ששם הוא פוגש עוד אנשים שהוא לא ראה אותם קודם, אבל כולם ערומים עומדים על שפת הבור, והוא אומר שהדבר היחיד שהציל אותו באותו רגע זה שהוא ידע מה זה המכונת ירייה שעומדת מולו. וכשהמכונת ירייה מתחילה לתפור, הוא אלפית שנייה לפני שהיא פוגעת בו, הוא מפיל את עצמו לתוך הבור, מכסה את עצמו בגופות, הגרמנים עושים וידוע הריגה, והוא שוכב בפנים, ואחרי זה מגיע הנגלה הבאה, ועוד נגלה, ועוד נגלה, ואיפשהו יורד החושך והוא עסוק כל הזמן בלמצוא לעצמו נתיב אוויר. וכשהגרמנים הולכים בלילה, כי הם לא הביאו איתם תאורה, הם לא המשיכו לעבוד בלילה, שם גם לא בער להם כנראה שום דבר, אז הוא מפלץ את עצמו החוצה מהבור, עומד על שפת הבור, ערום, אפשר לדמיין את התמונה הנוראה הזאת, והוא מבין שכל החיים שלו השתנו. הוא חותר לאחד הכפרים, הוא יודע בגדול איפה הוא נמצא, כי הוא נפל, הטנדר לא נסע הרבה, והוא יודע איפה הוא נפל בשבי, אז בגדול הוא הזדהה שם, גונב כביסה מחבלי הכביסה, גונב מגפיים, איזה מרפסת, ובורח עמוק ליערות, וכל מי שהיה בפולין יודע שזה לא חורש ים תיכוני. זה, כשאתה נכנס ליער ומתרחק, אז אתה תתרחק, ולא ימצאו אותך. אין לו מה לאכול, ואני לא אכנס לתיאור, אני חשבתי שאני עושה איתו שעה טיול וסוגרים את העניין, זה לקח בערך 6 שעות. והוא מתאר לי את 5 שנים שבהם אני פעם ראשונה שומע, גם אמא שלי, שאלתי אותה אחר כך, היא לא ידעה שהיא בכלל לא הבת הראשונה שלו, הייתה לו אישה וילד, והם נרצחו שם. ואני אקצר את הסיפור, הוא אומר לי, תשמע, ב5 שנים האלה שהייתי שם, ונלחמתי בגרמנים כמו הקבוצה שהם יגדו כאלה פליטים שברחו ליערות, והקימו קבוצת פרטיזנים כזאת. הוא אומר, היו לי הרבה חלומות, בעיקר על אוכל,
שם הוא לימד אותי שלא יפה לומר שאני מת מרעב, זה לא מנומס, אין דבר כזה. אתה מקסימום רעב, מת מרעב תשמור למקומות אחרים. כשאוכלים קליפות של עצים ואוכלים עשבים, זה למות מרעב. הוא אמר לי, תשמע, היו לי הרבה חלומות. חלמתי על אשתי והילד שלי עד שהבנתי שהם נרצחו. חשבתי בשלב מסוים שאני היהודי האחרון בעולם. ממש הייתי, היינו די מנותקים. חלמתי על איך אני מפוצץ את הרכבת הבאה, או מה אני עושה בפעולה הבאה. על דבר אחד לא חלמתי. לא חלמתי כי זה אפילו לא נכנס לי בספרורי החלומות שלי. זה לא היה בסט הספרים שלי. לעולם לא חלמתי שם בחמש שנים האלה שאני אהיה מסוגל ללכת במדינה יהודית, בארץ ישראל, זקוף קומה ולהגיד אני יהודי גאה. זה לא נכנס לי בסט של החלומות. כי לא הייתי מסוגל לדמיין בכלל. אתה יכול לחלום על דברים שאתה מדמיין. זה לא היה בדמיונות בכלל. תעשה לי טובה, הוא מסיים ואומר, תדאג שזה לא יתפרק. זה בעצם סוג של הצבא שלו. עכשיו אני ילד בן 18. זה צבא קצת כבדה. אני במאי הקרוב מסיים 35 שנות שירות בצבא, אז זה נראה לי שאני ביחסים טובים עם הצבא שלו באירוע הזה. אבל הרבה מאוד נערים ונערות שגדלים היום במדינת ישראל מבינים שמדינת ישראל היא כולה בת 71 שנה. זה גרגיר אבק בהיסטוריה. זה כלום. מה זה לעומת 2000 שנה של גלות? מה זה לעומת מצב שבו לא משנה אם אתה נמצא בתימן, במרוקו, ברומניה, בפוליטיקה, זה בכלל לא משנה. הסיטואציה הזאת, אפילו שאנחנו מדברים על דור ה-Z ודור ה-Y ודור ה-Alpha, זה ממש לא משנה. בפנים הם מבינים את זה מצוין. ועובדה שהם פשוט באים. עכשיו מגיע הקאץ'. בכל נקודת זמן בצהל, אותו חייל שלנו שהתגייס בלילה הראשון לגבעתי, לא ללונה בח של הצנחנים או של גולני, יש להם בגבעתי רק אוהלים עדיין, אז נדבר עליהם. כשהוא ילך לישון בלילה, במיטת קומותיים העליונה שלו, הוא יפגוש רגע לפני שהוא עוצם את העיניים, חמש קבוצות אוכלוסייה. הוא יפגוש עולים חדשים, איך אני יודע? כי אני מקבל אותם אליי, במחווה אלון, ומלמד אותם עברית. יש בערך 2000 בשנה שמתגייסים אלינו, 1400, 1500 מגיעים אליי. מה המכנה המשותף שלהם? שהם רוצים לשרת בצהל. מ-39 מדינות שונות, בממוצע. בתודעה אנשים חושבים שהעולים החדשים מגיעים מאוקראינה, מארצות הברית, מצרפת, נגיד, בגדול, דרום אמריקה קצת. 39 מדינות שונות. זה די מצחיק לראות אותם הולכים בשלשות בהתחלה, כי אין מילה שאני יכול לתת להם פקודה ללכת בשלשות. אני לא יכול לדבר איתם אנגלית, כי הם לא יודעים כולם אנגלית. אני לא יכול לדבר איתם רוסית, כי הרוב לא יודעים, אני לא יכול לדבר איתם בשום שפה משותפת. אנחנו גם מלמדים אותם עברית, אז מדברים איתם רק עברית. אין דבר אחר. אנחנו גם דואגים שבקבוצות, בכיתות, לא יהיו יותר משלושה בעלי אותה שפה, כי אחרת הם ידברו ביניהם. 1400 כאלה, 1500 כאלה. לפני, אספר לכם מאנקדוטה, לפני איזה חצי שנה ביקר פה ראש אקה של סינגפור. בא ללמוד, ביקש לראות. לקחתי אותו והפגשתי אותו עם בחור בן 25, עולה חדש, בחור שגדל בהונג קונג, בוגר תואר ראשון באווירודינמיקה מאוניברסיטת הונג קונג. בחור בן 25, זקן כזה, עיגולדים כאלה יפים, והוא, אמא שלו מישראל, במקור, אבא שלו מצ'ילה, והוא כל חייו גדל בהונג קונג. והוא יושב מולו ומדבר איתו באנגלית, והוא אומר לו, תגיד, למה באת לפה? כלומר, הסינגפורי שואל את הבחור, למה באת לפה? אם רצית לשרת בצבא טוב, תקבל משכורת טובה, אני הרבה יותר קרוב, תבוא אליי. הסתכלתי לו ואמרתי לו, תגיד, מה, באת לגייס לי את הבחור? מה זה הדבר הזה? הוא מסתכל עליו חזרה ואומר לו, מה יש לי ממך? מה הקשר שלי אליך? זאת המדינה שלי. הבחור לא היה יום בישראל קודם. זאת המדינה שלי. אני בא לפה. מה זאת אומרת? זה פה. אני צריך לשמור. כאלה יש 1400, 1500 אצלי רק, ועוד כאלה שיודעים עברית מצוין, והם מכירים את הארץ, ואנחנו מסתכלים ובודקים את הדבר הזה, ואז הם נכנסים לשירות ישר. זה קבוצה אחת. הקבוצה השנייה היא קבוצת הציונות החילונית הממלכתית, זה רוב מדינה, זה רוב צהל. הקבוצה השלישית זה הציונות הדתית. הקבוצה הרביעית זה החרדים. הקבוצה החמישית זה בני המיעוטים, שנחלקים לשתי תתי קבוצות. הדרוזים והצ'רקסים משרתים בחוק שירות חובה בדיוק כמו כל אחד, כל ישראלי אחר.
כי נכבדי העדה הגיעו ב-56 ו-58 בהתאמה לכנסת וביקשו שיחילו עליהם את חוק שירות החובה, והבדואים המוסלמים והנוצרים מתנדבים לשירות בצהל. עכשיו, מה הבעיה שלי? זה שכף היד הזאת, באופן טבעי למדינה דמוקרטית דרך אגב, מחוברת בשורש אחד, אבל האצבעות שלה מאוד מפוסקות. מה יודע בחור חרדי על בחור חילוני? מה הוא יודע עליו? מה שאולי הוא שמע בתקשורת או במה שאמרו לו. מה הסיכוי שהוא פגש אותם באמת ומכיר אותם באמת? הוא די בינוני. מה יודע בחור חילוני על בחור חרדי? אותו דבר. הוא יודע, כנראה שהם הולכים עם חליפות שחורות ב-40 מעלות בצל ורוצים מדינת הלכה. יודע, זה מה שהוא יודע עליהם. מה שניהם יודעים על דרוזי? את האמת, לצערי הרב, שכלום. באמת כלום. אבל הבעיה היא, אם תזכרו את יהודו של צהל, הוא להגן על מדינת ישראל, וללכת קרב מגע, או ללכת מכות שכף היד שלך פתוחה כל כך, במכה הראשונה שתי אצבעות נשברות. וכל הסיפור שלנו הוא לקחת את כף היד הזאת, ולהפוך אותה תוך 8 חודשים בדיוק, מכזאת לכזאת. זה כל הסיפור. ככה אפשר ללכת מכות. ככה פשוט אי אפשר. עכשיו, פעם שקמה מדינת ישראל, בן גוריון קרא לזה כור היתוך. אבל תחשבו רגע אחד מה עבר על בן גוריון. בן גוריון היו לו פה כ-600,000 איש, 650,000 במלחמת השחרור נהרגים 6,000 אנשים, 4,500 חיילים ו-1,500 אזרחים בקירוב. זה אומר שכאילו היום תהיה פה מלחמה ויהיו פה 80,000 הרוגים. אי אפשר לדמיין בכלל את הסיטואציה שבה הוא נמצא. כשבן גוריון מסיים את הכרזת העצמאות, הוא נוסע למפקדה שלו. איפה עומד המפקדה שלו, מישהו יודע? לא, זה המפקדה השנייה שלו ברמת גן. לשם הוא נסוג. המפקדה הראשונה שלו הייתה בבית האדום ברחוב הירקון. אי אפשר לנסוע לבקר שם היום, כי היום עומד שם מלון שרטון. מי שיסע למלון שרטון ברחוב הירקון, יסתכל על הכניסה, יראה לוח ערד, שכתוב עליו, כאן עמד הבית האדום, מפקדת צהל הראשונה. הוא חייב לסגת משם. למה הוא נסוג משם? כי באותו זמן יש אונייה מצרית שחונה בים, ומתווכת את הבית הזה בכינון ישיר. אז הוא נסוג אז לרמת גן, לבית שליד בית ספר בן גוריון. מי שיסע לבית ספר הזה, יראה שמול הבית ספר יש בית, 3 קומות, ששיפצו אותו ב3 פאות שלו. בפאה הקדמית שלו לא שיפצו אותו. כי עד היום רואים את הכדורים של המטוסים המצרים שצלפו לשם, והשינגימל שלו, שהבית שלו היה בקצה הרחוב למטה, נהרג באותה הפצצה. כשבן גוריון בתוך הבית. זה הסיטואציה שבה אנחנו נמצאים. קו הקרבות, צומת הדלום כולם מכירים, נכון? את זה כולם מכירים, מעולה. איפה יושב הצבא העיראקי באותו זמן? 2 פלוגות עיראקיות יושבות בתחנת הרכבת ביבנה. את ראש העין, האצל כובש פעם ראשונה מהעיראקים. העיראקים כובשים אותה חזרה. ואז צהל מגיע, זה גם משפט מאוד יפה כזה. אצל כובש, זה כובשים חזרה, צהל כובש חזרה. ומגרשים את העיראקים מאוד רחוק עד לכפר קאסם. ממש, מעבר לכביש. גבעת התיתורה, שמעתם עליה? גבעת התיתורה מודיעין. כל מי שנוסע בכביש 443 בין צומת שילת למחסום מקבים, עוברים את צומת שילת, מסתכלים ימינה, רואים גבעת ראשים. על הגבעה הזאת יש 2 עיטורי גבורה. אנשים חולפים שם בהמוניהם, אפילו לא מעיפים מבט ימינה. 2 עיטורי גבורה שם, על הגבעה הזאת, יש שם פלוגה אחת של צהל מול 3 פלוגות ירדניות. 2 רגלים ואחת ממוקנת. מה קורה אם צהל מפסיד שם? די באסה, אין שום דבר שיחצוץ בינם לבין רמלה. זה נקרא איום קיומי ממשי. זה לא תיאוריה של מישהו שיחזיק פצצת גרעין כן או לא, וגם אז זה יכול להיות איום קיומי, אבל זה איום קיומי פיזי. איזה כלכלה יש אז לאותו בן גוריון? אין לו, פשוט אין לו. יש אגרות ביטחון, קצת הלוואות, קצת אין. זה אירוע אמיתי, כי יש כלכלת צנע באותו זמן. ועל זה צריך לקלוט מיליוני עולים שמגיעים מכל הקצוות תבל, ויש להם רק מכנה משותף אחד. זה חלום וקצת עברית של תפילות. ואת הדבר הזה הוא כותב בספר שלו, ייעוד וייחוד. אם תאמינו לי, אז בסדר, ואם לא, אז תפתחו בעמוד 169.
והוא מסביר שכור ההיתוך זה המצאה אמריקאית. זה לא המצאה שלו בכלל. רק שהוא אומר לאמריקאים זה לקח 200 שנה, ולי אין דקה. אני לא יכול, אני חייב לעשות משהו כדי ללכד את החברה הזאת מהר. ואז הוא אומר, אוקיי, צהל יהיה כור ההיתוך. מה זה כור היתוך? זה לקחת את חמשת האצבעות האלה, לשים אותם בסיר, לשים על 1,000 מעלות, ולייצר צבר ישראלי חדש. זה פטנט שעובד לא רע, עד 1973. למה זה עובד על לשם? כי כל השסעים בחברה הישראלית שאנחנו מכירים היום, היו גם אז. הרי מאומות כספי השילומים, בין בן גוריון לבין בגין, היו סיפור אמיתי, כבד מאוד בחברה הישראלית. זה לא היה פשוט לקבל כסף מהגרמנים על הרכוש היהודי שנשדד בשואה. היו פה ויכוחים אמיתיים. היו קיבוצים שבעצמם, בינה ולבין עצמם נקראו. מאומות ודי סליב בחיפה. זה מאומות על רקע כיפוח עדתי ורקע של כיפוח כלכלי. כבר היו אז, לפני 61 שנה. אבל הם, הכל נכבה מאוד מהר. הכל קבע מאוד מהר. למה? כי זוכרים את מסלו, מפירמידת הצרכים של מסלו, עוד יהודי יקר מתחילת המאה הקודמת. כשהוא בונה את הפירמידה שלו, אם אני אתמצאת אותה בבסיס הפירמידה, יש קודם כל לחיות. ביטחון קיומי. אחרי זה אפשר לדבר על איך לחיות. ולכן עד 1973, כור ההיתוך הזה תופס חזק. מה קורה ב-1973? מלחמת יום כיפור שהיא מלחמה קשה ונורא, גם אני מסביר את זה לחיילים, ואני אומר להם, תחשבו רגע אחד על מדינת ישראל מששת הימים ועד יום כיפור. במלחמת ששת הימים יש פה סדר גודל של 800 הרוגים. מלחמת ההתשה שמגיעה מיד אחריה סדר גודל של 1,000 הרוגים. זה מיד אחרי זה. מלחמת יום כיפור מיד אחר כך למעלה מ-2,228 הרוגים. ו-10,000 פצועים. וכל זה בשש שנים על מדינה שהיא כולה 3 מיליון תושבים. תחשבו את הלחץ שיש בהקשר הזה. זה דבר לא טריוויאלי לחלוטין. בצד השני שלו, הוא מחייב לחידות מאוד גבוהה. ואחרי מלחמת יום כיפור, אותו מכסה שנקרא איום קיומי ממשי, די מוסר מהסיר. וכל השסעים שמבעבעים בפנים פורצים החוצה. סוף שנות ה-70 זה גוש אמונים ושלום עכשיו. זה הקטמונים וצ'רלי ביטון, הפנתרים השחורים, ההפגנות על רקע עדתי, על רקע כלכלי. כל הבגצים על שוויון בנטל מתחילים באזור הזה של סוף שנות ה-70. כי עלינו קומה, זה משמח דרך אגב מאוד בחיים של מדינה, שאתה לא חי רק על האיום הקיומי שלך, אלא אתה גם יכול לשאול מי אתה. וזה דבר לא רע בכלל. רק שלנו זה הופך להיות אתגר יותר גדול, כי חמשת האצבעות האלה, כל אחת מהן מתחילה להעריך את עצמה ולבדוק את עצמה. והיא מתחילה לגדל ציפורניים. ועכשיו תנסו לקופף את היד הזאת. ולכווץ אותה לאגרוף. עכשיו, לי בצהל אין שום ברירה אחרת. אני לא יודע להילחם אחרת. אני חייב ללכד אותם ביחד. וזה סיפור שהופך להיות יותר ויותר מורכב. וצהל היום הוא ממש לא כור היתוך. למה צבא הסתיר לשאת הגירוש? צהל הוא כור איחוד, למי שמאוד אוהב את המילה כור. עד לפני שבוע, עד שלימד אותי איזה בחור נחמד גמרא, חשבתי שאני ממציא איזשהו פטנט. מה זה כור היתוך? כור היתוך זה כמו לעשות מרק כתום. לוקחים גזר ובטטה ודלעת, כל הכתומים האלה, שמים אותם במים, מרתיחים, אחרי זה לוקחים את הבלנדר הידני, קודשים טוב טוב, זה יוצא טעים. רק תנסו להפריד אחרי זה את הגזר מהבטטה. זה לא עובד. בעצם מה שאנחנו היום זה סוג של סלט ישראלי. זה לוקחים בצל ומלפונים ועגבניות, מערבבים עם שמן זית, ועכשיו זה עובד, אבל המלפפון לא אומר לעגבנייה, בואי נצטק לי איך את נראית. כל אחד הוא במקומו. יש מלפפון ויש עגבנייה ויש בצל, והם מתחברים ביחד לסלט ישראלי. אז הייתי בטוח שזה המצאה שלי וזה משל נורא יפה, עד שלימדו אותי שיש גמרא בברכות נ"ו עמוד ב', שמספרת, זה פרק בגמרא שמדבר על חלומות ופתרונם. אגדתא כזאת. שהרבה פעמים שקוראים את הדברים האלה, אתה קורא את זה מהר, זה להספיק דפי גמרא, זה שם מספיקים את המהר. אתה קורא מהר, אתה לא מתעכב על זה. אבל שם נמצאת הרבה חוכמה. ואומר שם, אמר רבי חנן, 3 סוגי שלומות הם. הוא רוצה לומר שיש 3 סוגים של שלום. שלום של ציפורים, שלום של נהר ושלום של קדרה.
חיפשתי בפרשנים, מה זה הדבר הזה? אף אחד לא מפרש, רש"י לא מפרש שם, זה אתה לא, למה הוא התכוון? מצאתי, ב-1932 יש איזה פרשן שהיה ראש ישיבת איטרי, והוא אומר שיש באמת שלושה סוגים של שלום בין אנשים. מה זה שלום של ציפורים? ראיתם פעם ציפורים נודדות, נכון? כולם מסתדרות במבנה, הן נהנות מהאווירודינמיקה שאחד עושה לשנייה כדי שיהיה להם כוח לחצות את האוקיינוס, ולפעמים זאת מובילה, לפעמים זאת מובילה, והן יוצרות ביניהם הרמוניה. זה סוג של שלום. מה הבעיה בשלום הזה? הוא שלום נהדר. הן טסות נפלא ביחד. כשהן מגיעות ליעד, הן נפרדות. אז זאת המדרגה הכי נמוכה. זה שלום, נקרא לו שלום כדאי ניקי. שלום של נהר זה כבר משהו יותר יפה. תחשבו על טיפות המים שיורדות בגשם לנהר. כשהן באוויר, כל אחת מהן יש לה את הזהות שלה. כשהן בנהר, נסה להפריד את הטיפות. הן כבר כולם ביחד. זה סוג של קור היתוך. והנהר זורם ופותח לו דרך. גם זה דבר נהדר, רק מה, כמו בזוגיות, שיש זוג שמאבד את הזהות אחד של השני, זה אפס לא משהו. כדאי לשמור על הזהות אחד של השני. השלום הכי גדול זה שלום של צ'ונט. תחשבו על צ'ונט. חמין, סכינה, כל אחד בסגנון שלו. מכניסים בשר ושירועית וגריסים ביחד, סוגרים 24 שעות. כשפותחים, עדיין רואים את השירועית ואת הגריסים והבשר. רק שהם מעבירים את הטעם אחד לשני. כל אחד שומר על הזהות שלו. אבל ביחד זה תבשיל רציני. וזה בדיוק הסיפור של צהל וקור האיחוד שלו. אין לנו שום רצון להפוך בחור חרדי לחילוני. ואין לנו שום רצון להפוך בחור חילוני לדתי. אני מקבל אותם בדיוק כמו שהם, ואני רוצה שהם יישארו כמו שהם. אבל אני רוצה ללמד אותם את מה שהם צריכים כדי להישאר בדבק הזה ביחד. אח שלי ב-2014 מ"פ בצנחנים. יש לי אפילו צנף אחד במשפחה, שלא, אתם יכולים לדמיין איך נראה שולחן שבת. יש לנו בת מאומצת שבעלה היה מ"פ בגצר נחל, אז יש לנו גם נחלאוי. יושבים כולם ביחד, זה שמחה גדולה. שירי רובעית. אני הקלוק של המשפחה, אני לא קרבי בשבילם, אני לא נחשב שום דבר. נעליים חצר. לא, כן, נעליים חצר, זה בושה, עזוב. הם לא נעים. אני בכלל יושב מדי, אני בכלל עכשיו בתל השומר, אני ג'ובניק. בקיצור, הוא מקבל טירונים, 4 חודשים טירונות, 4 חודשים אימון מתקדם, וביום האחרון של האימון המתקדם, הוא משחרר אותם בגבעת התחמושת, יוצאים לחמשוש. ביום חמישי בלילה, הוא מקבל טלפון בוורד הרים שלו, שמספר לו ש3 נערים חסרים. אז עוד לא יודעים שהם נחטפו, והוא מרים טלפון לאמונה, המגד שלו, ושואל אותו מה לעשות, רק שחררנו את החבר'ה. ומתבחבשים ככה לאורך הלילה, למחרת בצהריים כבר כל הגדוד בבנייני האומה, ואתם מכירים את הסיפור, שבועיים חיפושים, ושבועיים אחרי זה הם כבר למטה בעזה, והוא יחד עם כל גדוד 101 נכנסים בצקח משותף עם גבעתי, לחיר בית חזיה, זה באזור חן יונס, ועושים טור דעזה 50 יום, וכשהוא יוצא, הוא אפילו מקבל צלש על אחד הקרבות, צלש שלו, ואני פוגש אותו שבועיים אחר כך בקריה. אני עם הנעליים החצאיות. פוגש אותו בקריה, חיבוק גדול של דובים כזה, שני אחים שלא ראו אחד השני הרבה זמן, ואני שואל אותו, תגיד, אבי, מה למדת שם? אל תספר לי על פירים וזה, אני לא מבין בזה כלום, אצלנו פותרים את זה עם מרק 84, זה צצה של טון, לא, אני לא מבין בזה שום דבר ממילא. אבל מה למדת שם? הוא אומר לי, תקשיב, זה אירוע מדהים. לפני 8 חודשים קיבלתי ילדים שלא יודעים לקשור נעליים. הם בטח לא יודעים לראות בנשק, וזה הדבר הקטן בכל התדהמה שלי. כי לפני 8 חודשים ויום, יכול להיות שהם עמדו בכיכר רבין בהפגנה אחד נגד השני. וזה אחלה, כי זה מדינה דמוקרטית, זה בסדר גמור, הפגנה חוקית זה דבר נפלא. 8 חודשים אחר כך הם היו ככה אחד בשביל השני, הם היו מוכנים למסור את חייהם אחד בשביל השני. זה נס שיש רק אצלנו. לא יכול להיות שיש לזה בעוד מקום. ואני זוכר את התנועה הזאת שהוא עשה עם כף היד. זה בדיוק כף היד של צהל. זה בדיוק ההבנה שצהל הוא לא צבא עם. הוא צבא עם ממלכתי. הוא משהו שכפוף לדרג המדיני ועושה בדיוק את מה שהוא אומר לו. הוא צבא שיש בו, חייבת להיות בו יושרה. שמה שהוא עושה, כל השיקולים שלו מכוונים לטובת המשימה האחת שלו. היא להגן על מדינת ישראל, אזרחיה ותושביה. הוא יודע שבוחנים אותו על זה כל הזמן. אמון הציבור בצהל זה אחד הדברים
אני לפני שבועיים שלושה שמעתם את הסיפור על הסיפור של הספירה של החרדים. המכה הכי קשה בעניין הזה זה לא באמת כמה חרדים משרתים בצהל. זה האמון שיש לציבור בצהל. זה מה שמדיר שינה מעינינו בעניין הזה. זה נקודה קריטית מבחינתנו. האמון של הציבור בצהל זה הדבר הכי בסיסי שיש, משום שאני, אבא לחמישה ילדים, שולח את הילד הראשון ואת הילד השני, ואם מישהו, אני רואה שמבלבל אותו יותר, למה שנשלח את השלישי? זה נקודה מאוד משמעותית, היא חשובה לנו מאוד. ולכן הממלכתיות של צהל היא נקודה משמעותית. כשחייל מגיש קבילה מול צהל, על זה שאין לו, הוא טבעוני ואין לו ארוחה טבעונית, אני מרגיש נבוך מהעניין הזה. כי הוא בחיים לא היה צריך להגיש בכלל את הקבילה. אני צריך לברר מה הצרכים שלו בשביל לשרת את המדינה, ואני צריך לספק לו את זה. זה חלק מהותי, זה צבא העם, הוא צריך לדעת להכיל את כל חייבי הגיוס. ולכן הדבר הזה הוא מאוד משמעותי לנו. להיות צבא עם, להיות צבא עם ממלכתי. לדעת לקחת את כף היד הזאת ולסגור אותה חזק חזק ביחד. בלי לנסות לעשות קור היתוך. זה לא קור היתוך, זה קור איחוד. ולדעת ולהסביר להם שהמטרה הראשונה במעלה שיש להם זה להגן על מדינת ישראל. תודה רבה לכם.